אנחנו חוזרים הרבה שנים אחורה. התקופה ההיא, היו רק בתים, לא היו צמחים ולא עצים. נתת צעקה בצד אחד של הכפר, שמעו אותך בצד השני. הארכיון הזה היה גם גן ילדים וגם הספרייה, וגם בכניסה היה החדר של האחות והרופא, ומצד שני היה חדר הנשק, והייתה מזכירות, הכל בו. בית של 2 חדרים ומרפסת פתוחה. אמא שלי עובדת בגינת הפרחים, אבא יצא לפרדס ל-120. אצלנו בפרדסים, במקום הכי יפה. אחרי הלימודים הייתה עזרה לפרנסת המשפחה בעבודת כפיים. כמובן שגם זרעים של ירקות שונים חולקו בנדיבות, ואנחנו הילדים אורגנו לקטוף אותם ולעזור להורים בכל עבודות הבית והמשק. הלוואי ששלומית המורה תעבור כאן עכשיו, והיא תראה אותי שאני עוזרת לאבא שלי ואני עובדת ואני חזקה. בשבילנו הילדים, 2 ילדים, זה העולם ומלואו. כל הגילים, כל אחרי הצהריים. יום אחד אני כילד רואה את החברים של זוריק עומדים על חביות ליד המגדל, ורחמנא ליצלן כל אחד כותב את השם שלו בגדול. כל יום שישי בערב היה סרט למבוגרים, וביום שבת אחר הצהריים היה סרט לילדים. והבאנו להם מדריך, והיו פעולות יפות ונחמדות. יש אצל אייזמן מנגו, ויש אצל אליעזר קפצן מנגו, ויש אצל לוי שסקים. לקחנו, גנבנו, לא חשוב. סחבנו. אמרנו, נעשה הפגנה מול ישיבת המזכירות. הכנו שלטים, רוצים מגרש כדורסל, רוצים מגרש כדורסל. בינינו לבין שפיצר היה ואדי, והוואדי היה מלא בזבל של הפרות, ורק המומחים ידעו לעבור בלי לדרוך בקקי. כמו שהסבאים שלנו אומרים, הוא בן עירי. זה לא בהכרח חבר, זה לא בהכרח קרוב משפחה. בילו א' ובילו ב' חדם. מושב שמאורגן בצורה כזו ויכול להתעלות ברגעים הקשים, זאת הגאווה שלי לפחות בכפר בילו.